באמת בפרשת פרשת העקדה, כן, יש שם שאלה. יש שם שאלה, אנחנו נזכיר את העקדה, הזכרנו אותה גם בראש השנה. וכשמסתכלים על פרשת העקדה, כן, אז אנחנו רואים שבאמת הקדוש ברוך הוא, אחר הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. הקדוש ברוך הוא זה שמנשא את אברהם. כן, והקדוש מנסה את אברהם, אומר לו, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת, ועלהו לי לעולה, על החדרים אשר אומר עליך, ישכם אברהם בבוקר, אבל הנקודה היא, איך ייתכן שאברהם אבינו, פתאום, תוך כדי, כבר שם את יצחק על המזבח, והולך לשחוט אותו, כן, לקדוש ברוך הוא, להקריב אותו לעולה, ופתאום מתגלה לו מלאך מן השמיים. הוא אומר לו, אברהם, אברהם, אל תשלח ידך לענה, אותה שלמהום, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, ולא חסר ובנך את יריתך, ממני. מה זה מלאך? השם מצווה, ובא המלאך מנפר. איך זה, איך חלק הדבר הזה? כביכול, עולה השאלה, מה הוא שמע בקולו בכלל? השם אמר לו, מה מלאך? התשובה היא באמת שמלאך השם לא יכול לבטל את דבר השם. אז מה קרה פה? אפילו מלאך השם, אפילו מלאך הוויה לא יכול לבטל. אם אלוקים אמר, אז אלוקים יבטל. אם הוויה אמר, אז הוויה יבטל. לא מלאך הוויה. איך פתאום פה המלאך פה בא ומבטל את מה שהקדוש ברוך הוא צפה אותו? שאל את עצמך פעם, רואים את השאלה הזו? לא נשאלתי את השאלה הזאת, לא. נו, ומה אתה אומר? איך אתה עונה על השאלה הזו? מה נגיד? מה נענה ביומדים? אולי באמת נלמד מפה... שבאמת, הנה, בא המלאך, תשמע, השם יגיד כך, ויבוא רבי נחמן ויגיד אחרת, חזקה לכם. ותשמע, יכול להיות. סליחה שאני מתוחה כזה, אבל ברור לכולנו, הרב אנו חזרה בשידור, ראינו שהיצירה פה לא מתכוון לוותר בקלות, בנקודות הרגישות ביותר, שדיברנו עכשיו, הקו נקטע פתאום. אז אנחנו אומרים עוד פעם, שבעצם לא היה שום דבר, ולא יש שום דבר, יש רק את הקדוש ברוך הוא. וכל מי שנפל, אנשים תמימים שבאמת התחילו לחזור בתשובה, נכנסו לתוך מה שנראה ארגונים ורבנים שמוכרים, מצליחים, יש להם מוסדות גדולים, התחילו ללמוד שם, ועם השנים פשוט לא הרגישו איך לאט לאט, תחשבו על העניין, שאם עושים עכשיו עם סרגל, קו ישר, עם פול הירח, אבל אם מזיזים אותו מילימטר אחד, איזה מרחק זה יגיע אחרי זה מהירח? זאת אומרת שבעיה סטייה, עם ההמשך הסטייה הגיע למצב שהם הובילו אותם עכשיו חס ושלום, להתפלל לרבי נחמן, זאת אומרת לעבודה זרה וחס ושלום קאט. והם לא הרגישו בכך, ברור לנו שרוב הברסלבים הם לא כאלה ולא רוצים להיות שם. ואלה ששם כבר התקשרו לנו חלק ואמרו לנו שהם גילו שיתרו אותם, הם פשוט... הם מזועזעים מהעניין שהתפלו לרבי נחמן זה פעם פעם, מה אמת שאלו על העניין הזה? טוב, פחות חזרו בתשובה מהעניין הזה. כן, ברוך השם. זה לחזור בתשובה, סליחה שאני אומר את זה כך, כדי שאף אחד לא ייפגע, כי באמת לא זו הכוונה שלי, אבל זה לחזור מחטא העגל. זה לא משנה אם זה... כל יציר נברא שהוא, זה בכלל לא משנה. ארור האדם אשר ישים בשר זרור, השם יסור ליבו. כך אומר הנביא ירמיה. אין כזה דבר. אז הנוצרים מגשימים את האלוהות בבשר, ושמים בשר זרורם. וכאן פתאום, אנחנו רואים פתאום יהודים מתחילים להעתיק את הרעיונות האלה, מכיוון שאנחנו, מה לעשות, אנחנו חיים בתוך לב ליבה של החברה המערבית. ופתאום כל מיני... רעיונות תמאים, חודרים פנימה לתוך המחנה. אז בסופו של דבר, אם זה לא בא מאותו כיוון, זה בא מכיוונים אחרים, שפתאום כל כך, כל כך מדברים על,
על, על אמונת צדיקים ומוציאים אותם מפרופורציה עם כל כך הרבה אגדות של חלקם לא ידוע אפילו אם חלקם אמת, אבל בסופו של דבר הפיאור וההאדרה במקום להאדיר ולפאר את שמו של הקדוש ברוך הוא, שזה עבודת השם באמת, להתחיל עכשיו להתחיל לקחת את הצדיק ולעשות ממנו מושא לסגידה, זה חטא, חטא גדול, זה להחטיא את המטרה לחלוטין. תראה, אני רציתי לומר לך כזה דבר. אברהם אבינו קשור עם ראש המנה מראש המאמינים. הוא ראש המאמינים. והקדוש ברוך הוא נשא אותו 10 ניסיונות. הניסיון העשירי נוגע לענייננו. וכאן הסוד של פרשת העקדה, אני רוצה טיפה טיפה לחדד את הנושא של, של פרשת העקדה, כדי להבין איזה לקח לומדים, אינה מה אפשר, איך אפשר לטעות, ובאמת איך צריך לראות את הדברים. אז תראה, אני חוזר, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם. ואומר אליו אברהם, ואומר הנני. ואומר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על החדרים אשר אומר אליך. מי מנסה את אברהם? אלוקים. והשכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שם מערב איתו, את יצחק בנו. כן. ויבקע הצעולה, ויקם וילך אל המקום אשר אמר לו, האלוהים. ביום השלישי, וישא אברהם עיניו, וירא את המקום מרחוק, ואומר אברהם אל מערב, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלך עד כה ונשתחרר ונשוב עליכם. כך אברהם את הצעולה, והיה יצם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכל, וירחו שניהם יחדיו, ואומר יצחק אל אברהם אבי, ואומר אבי, ואומר הנני בני, ואומר הנה האש והעצים, ואיה עשה לעולה. ואומר אברהם, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. שוב פעם, הקדוש ברוך הוא רק הוא זה שמנסה את אברהם, והלכו שניהם יחדיו, ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח וערוך את העצים. ויקח את יצחק בנו וישם אותו למזבח מעל העצים, וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת לשחוט בנו, ויקרא לו מלאך אדוני מן השמיים. ואומר אברהם, אברהם, אמר הנני. ואמר, אל תשלח את חיי הנער, ואל תעש לו מאומה. כי אתה ידעתי, כי הרי אלוהים אתה, ולא חזרתי בן חדיר איתך ממני. כלומר, מגיע לכאורה נשמע שהמלאך, השם, הוא חס וחלילה אלוהות. כי הרי אלוהים אתה, ולא חזרתי בן חדיר איתך ממני. מה זה הממני הזה? מה זה כי הרי אלוהים אתה ולא חסרת את בן חדיר איתך ממני? אז באמת, יש פה כמה שאלות וכמה תמיהות, וצריך לחדד את הדברים כדי להבין אותם, כדי לא לטעות בהם. במדרש תנחומה, נראה שגילה אליו המלאך, אמר לו, הוא שואל, למה פעמיים אברהם אברהם? זה מכיוון שאברהם היה זריז במצוות. והוא כבר היה בלהט העשייה, אחרי כל הקושי של להתגבר על הרגשות, על אהבת בנו, ולהקריב אותו להשם, כן, אז כבר גמר בדעתו. עכשיו לעצור אותו תוך כדי שהוא כבר עבר את כל שלב הרגשות, הוא כבר ניגש לשלב העשייה, זה לא דבר קל. המלאך היה צריך לעצור אותו, צריך לקרוא לו אברהם, אברהם, פעמיים, לעצור אותו. ואומר, אל תשלח אתך על הנער. תראה, אברהם אבינו כבר היה בלעת עשיות, לפחות אני אעשה משהו, לפחות מה, הכל יהיה לשווא, כאילו, אל תשלח אתך על הנער כדי לשחוט אותו, וגם אל תעש לו מאום, אל תוריד לו אפילו טיפה דם, אל תפתר אותו בכלום. למה? כי אתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה ולא חזור בך, יריתך ממני. אני אסביר את זה ככה. בא המלאך ואומר לאברהם אבינו, אני לא סותר את הקדוש ברוך הוא. באמת המדרש, המדרש שלנו הוא אומר, מי אתה? שואל את אברהם אבינו, מי אתה? אומר לו מלאך, שואל לו, אלוקים אמר לי, להקריב את בני לעולה, אז שאלוקים יגיד לי, לא לשחוט. ככה מדרש, מדרש תנחומה אומר. זאת אומרת, שבאמת, יש הבדל, המדרש מפורש מביא שמלאך השם זה לא הקדוש ברוך הוא בעצמו. אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות. כשמשה רבנו, כשהקדוש ברוך הוא אומר, כועס על עם ישראל אחרי חטא העגל, הוא אומר לו, אני אשלח מלאכי לפניך, אל תמר בו, כי שמי בקרבו, כי לא יישא לפי שכם. משה רבנו לא מסכים, הוא אומר לו, לא, לא, לא.
אתה תלך איתנו. מה ההבדל? יש הבדל. יש הבדל בין מלאך השם לבין הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה לא אותו דבר. אז אם זה ככה, איך יכול להיות, מאיפה האוטוריטה הזאת, מאיפה הסמכות הזאת של המלאך פתאום לבטל את דבר השם? הוא לא ביטל את דבר השם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, דע לך, הקדוש ברוך הוא לא ביקש ממך לשחוט אותו. לא כתוב. לא כתוב. הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, לקח לבינך, תחיתך, שרעבת, ולך לך לארץ מוריה, ושחטהו שם על המזבח. הוא אומר לו, ועלהו לעולה, שם לעולה. לא. מה אמר לך הקדוש ברוך הוא? תעלה אותו לעולה. אז העלית אותו לעולה. הוא אמר לך לשחוט אותו? את זה הוא לא אמר לך. אתה מבין? אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר, תשחט אותו, המלאך לא יכול להגיד, שמע, בוא נעל תעשה את זה. לא, הוא לא יכול להגיד את זה. זה לא בסמכותו. אתה מבין מה שאני אומר? רוני, אתה מבין? בוודאי שאני מבין, הרב. זאת אומרת, שמפה אנחנו לומדים, מדובר על מלאך הוויה, ששם השם בקרבו, ולמרות זאת אנחנו אומרים, אנחנו... שליח השם, כן? זה לא אותו דבר. אז צריך להבין את זה. יותר מזה, השאלה גם למה פעמיים, אז באנו למה פעמיים, כיוון שבאמת אברהם אבינו היה בלהט. יותר מזה, עוד שאלה, עוד תמיהה עולה פה, הפרשה הזאת. כן, יש פה הרבה תמיהות, אבל אני לא אכנס לכל העניינים. אני אומר רק את הדבר שבאמת נוגע לענייננו כאן. ואומר, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו נאומה. הפשט הוא שהוא אומר לו, כן, דבר ראשון, הוא לא אמר לך לשחוט. דבר שני, גם אל תעשה לו שום דבר. גם אם אתה בלהט של העשייה וכבר גמרת בדעתך להקריב אותו לקדוש ברוך הוא. כי אתה ידעתי? מה זה כי אתה ידעתי? צריך להגיד כי אתה ידע הקדוש ברוך הוא. התשובה היא לא, הקדוש ברוך הוא ידע לפני כן, הוא לא צריך לעשות אותו לא בעשרה ניסיונות, ולא בניסיון אחד, ולא בכלום. זה ברוך הוא חוקר כלות ולב, הוא לא צריך את הניסיונות האלה. מי שהיה צריך את הניסיונות האלה, הקדוש ברוך הוא רצה לברך את אברהם, הוא רצה לבחור באברהם, הוא ידע את ליבו, הוא ידע שאברהם אבינו ירא שמיים, אבל כדי שהמשפט ייראה בשמיים לפני צבאות, השמיים לפני מלאכי עליון, שהמשפט האלוקי הוא משפט צדק, יש לכל אומה שר בשמיים, 70 שרים, 70 אומות. למה בחרת באברהם? איפה הצדק האלוקי? השופט כל הארץ לא עושה משפט, מה אתה בוחר בו? וכתרגו על אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא בא ומנסה את אברהם לא בגלל שהוא צריך בכלל ניסיון כדי לדעת. הוא לא זקוק לניסיון כדי לדעת. אלא מה? הוא מוציא את אברהם מהכוח אל הפועל מבחינתו. וכל העניין שלו זה להוציא את הכוחות הגנוזים בו שהוא יודע שהם קבועים בו כדי שיתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שיראה שהקדוש ברוך הוא, כשהוא בוחר באברהם, בוחר בו בצדק ובמשפט, וכל מלאכי מרום וכל מלאכי אלוקים יודו על כך. כי אתה ידעתי, אני המלאך, אבל הקדוש ברוך הוא כבר ידע מזמן. ועכשיו אנחנו, מלאכי שמיים, רואים שהקדוש ברוך הוא שבחר באברהם, הרי הוא ברך את אברהם כבר לפני כן. מה הייתה הברכה? הברכה פה... כי ברך הברכה כבר הרבה הרבה זוכה גרבה השמיים וכל שרף שפת הים כבר ברך אותו הקדוש ברוך הוא לפני כן ויאמן בהשם וחשבה לו לצדקה והקדוש ברוך הוא ממשיך מברך אותו שירבה את אזור כגרבה השמיים וכל שרף שפת הים. אז מה עכשיו? מה קרה פה? יש פה משהו חדש. עכשיו גם התקדש משה הקדוש ברוך הוא בעולם בשמיים, שציבות השמיים יודעים שהקדוש ברוך הוא עשה בחר באברהם בצדק ובמשפט ולא יכולים לקטרג על זה, והם הודו כמו שהודה מלאך ליעקב אבינו על הברכות, כך הודו מלאכי שמיים שראו את המעשה והם זקוקים למעשה כדי לדעת, אבל הקדוש ברוך הוא לא זקוק לזה, הוא יודע וחוקר כלות ולב. כי אתה ידעתי כראה לו כמעט, אבל הקדוש ברוך הוא ידע מראש ועכשיו ניכר הצדק האלוקי. ולא חסכת את בינך את יחידך ממני, מכיוון שבסופו של דבר, הרי הקדוש ברוך הוא יודע, הוא לא היה זקוק לזה. מי שהיה זקוק להוכחה פה, זה צבאות השמיים אחרי שמיים. אז בעצם, לא חסכת את בינך את יחידך ממני. הרי כתוב פה ממני, ואחר כך בפעם השנייה, כתוב וישא אברהם את עיניו וירא ועיני אל אחר נאחז בסבך בקרניו, ילך אברהם ויקח את האל ויעלה לתוך בנו, ואז ויקרא
אברהם שהמקום ההוא, השם יראה אשר אמרים בהר השם יראה, ואז שוב פעם מלאך השם קורא לאברהם שנית מן השמיים, אז הוא אומר, בי נשבעתי נאום השם, כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חשבת בכלל את יריתך, והוא לא אומר ממני. למה פעם שנייה הוא לא אומר ממני? המלאך מבין שכל הניסיון הזה, קודם ברוך הוא ודאי ידע הכל, אבל זה ניכר לפני כל צבאות השמיים, הצדק האלוקי, שהבחירה באברהם. והקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם אבינו שקדש את שמו. אברהם אבינו קידש את שמו בפני כל צבאות השמיים מלאכי המרום. ולכן זה היה, בחזרת בנך תחיתך, אם אני כדי שכל השמיים ידעו שהבחירה האלוקית היא בחירה של... בחירה נכונה, אמן נכונה, כי הקדוש ברוך הוא כבר ידע את זה, זה לא, הוא לא היה זקוק לזה. ויותר מזה, הניסיון של להפסיק את ההקרבה אחרי שכבר הייתה גמירות דעת, ואחרי שכבר אברהם אבינו טרח ועשה הכל, והצליח להתגבר על כל הרגשות, ובא לקיים מצוות השם בשלמות, ומוכן לבוא ולשחוט ולחדול, זה ניסיון, כן, בתוך הלהט, זה ניסיון עוד יותר גדול. ומה הראיה למה שאני אומר? שמיד אחרי העקדה, יש לך אברהם את ידו, וקח את המלאכת לשחוט בנו, קורא לו מלאך השם מן השמיים, ואומר לו, את תשלח אתך לנער, אברהם, את תשלח אתך לנער, תשלח אתך לנער, כי אתה ידעתי, כי ראה לו כמעט, ולא חשבת אותך, זה כתך ממני, והוא לא מברך אותו. הוא עדיין לא מברך אותו. אלא רק אחרי שכתוב, וישא אברהם את עיניו וירא, והנה אי לאחר נאחז בסבך בקרנב, ואחרי שהמעשה הזה שהולך אברהם ולוקח את האיל, והשם אפילו לא מצווה אותו, והוא לוקח את האיל מיוזמתו, ומעלה אותו תחת בנו, רואה המלאך את הלהט של אברהם אבינו להקריב להשם, הוא אומר, וואו, הוא, את כל הלהט של, של התשוקה, של החשק שלו, לשחוט את בנו, המלאך עצר אותו, הוא שמע בכל המלאך. אז הוא מתפעל, המלאך הזה מתפעל ממה ש... לא רק מזה שהוא הקריב את בנו, אלא גם מזה שהוא חדל מלהקריב את בנו, כי הוא רואה עם איזה להט הוא כבש את עצמו. כי כשאברהם אבינו הולך, לוקח את העין ומעלה אותו תחת בנו, זה לא סתם כתוב עליו תחת בנו, הוא מעלה אותו באותו להט של תחת בנו, והוא הולך ועושה את זה בלי ציווי אלוקי. למה זה בלי ציווי אלוקי? מסיבה אחת, כי החטא של האדם הראשון, חטא עץ הדעת, מה זה עץ הדעת? זה בעצם, צריך להבין את זה, זה עץ התשוקה. אש התשוקה. אם האדם הראשון לא היה חוטא, והייתה נכנסת השבת, אז כל התשוקה של האדם הראשון הייתה רק לקדוש ברוך הוא. בגופו, בנשמתו, בכלו, הוא לא רואה ממטר, שום דבר, כל התשוקה הייתה, לא היה לנו בכלל נטייה, לא היה אש היצר. מדוע יש את אש היצר? איך נוצר אש היצר? בא הנחש, ורצה לגנוב את אש התשוקה הזאת, של עץ הדעת, לחטא, לנחש. וכשהאדם הראשון, כשהנחש פיתה את חווה ודרכה פיתה את האדם הראשון, התשוקה נפלה, התשוקה נפולה, היא נפלה לנחש. אברהם אבינו, אם מעלה כאן כרגע את התשוקה שלו, הוא לא, לא צובה, אבל עם כל התשוקה שלו לקדוש ברוך הוא, הוא בא ולוקח ומעלה את התשוקה הזאת, חזרה לקדוש ברוך הוא על ידי זה, על ידי הלהט הזה של להקריב, את העיל שנאחז בקרנב. ולכן כשאנחנו פקים בשופר, מה אנחנו עושים? מה עושה? אנחנו מעלים את התשוקות ואת הנשמות הנפולות שנפלו לסיטרה. כל יש התשוקה שבלה עשה לחמם ואת הנשמות הנפולות, אנחנו פשוט נתקיעת השופר ומעלים אותם חזרה מסיבה אחת, ואנחנו מבלבלים את השטן. למה מבלבלים אותו? איך הוא מתבלבל בכלל? הוא לא פותח ספרים, הוא לא יודע מה קורה כל שנה, אלא פשוט מאוד גזר הקדוש ברוך הוא באותו רגע של העקדה, שכשאברהם אבינו, סמך להם, לא, הוא לא נח. לרגע, ברגע שאברהם אבינו הלך ושם את יצחק על המזבח, הסמך להם נכנס בתוך העיל.
התחיל ככה לקשקש ולהרעיש לו כדי להפריע לו, להפריע לבן שלו, שגידו, אבא, תראה, יש פה עיל, קח אותו במקום, תקריב אותו, הנה, יש פה עיל. לא, לא מדבר אותי. כדי שאברהם אבינו ירים את העיניים ויראה את העיל, אבל אברהם אבינו לא מרים את העיניים. מתי הוא מרים את העיניים וישא עיניו ויר? אחרי שהמלאך חודל אותו. ואז הוא הולך ולוקח את העיל ומקריב אותו, מקריב אותו להשם באותו להט שקריב את בנו. כאילו הקריב את בנו. הקדוש ברוך הוא אותו רגע, בגלל העקידה, הגזר שבכל פעם שאנחנו נתקע בשופר של הקרן של העיל, אז זה יזכיר לו את המעשה, איך שאברהם אבינו העלה את, את להט התשוקה, את אש התשוקה חזרה למקור שורשה, ותתחיל את התיקון של החטא של האדם הראשון. זה גזרה משמע, כשאנחנו תוקעים לתוך הראש של הסמך מהם. כי הוא נכנס לתוך העיל, והוא ניסה לבלבל את אברהם אבינו, ואברהם לא התבלבל ממנו, ולא די שלא התבלבל ממנו, אלא אחר כך לקח אותו ובעצם בא ועוקד אותו לקדוש ברוך הוא, מתחת בנו, ועושה פעולה שממש, ממש תחת בנו. הנקודה גם כן, שהפעם השנייה לא כתוב ממני, כי באמת, אברך מבין שכל מה שעשה אברהם אבינו זה לא בשבילו. אברהם אבינו כיוון לבוא לשמיים, הוא עושה את זה בשביל לעשות רצון השם, לא בשביל רק להראות, להראות לצבאות השם. המטרה שהקדוש ברוך הוא הייתה באמת לקדש את שמו בצבאות השם, שיודו שזה, שהבחירה באברהם היא בצק ומשפט, אבל ולכן זה היה, כי לא חזרת בין חלטית איתך ממני, כי המלאכי מרום היו צריכים לדעת מזה. אבל אברהם אבינו, לא חסך את בנוית יחידו מהקדוש ברוך, ולכן לא חסך את בנוית יחידך, וסתם כתוב בפעם השנייה. ומה זה בי נשבעתי נאום השם? בי נשבעתי נאום השם, זה הוא המלאך עצמו. הקדוש ברוך הוא רצה לברך את אברהם, ופתאום עכשיו באים המלאכים, בא מלאך השם ומודה על הברכות, והוא נשבע, בהסכמת הקדוש ברוך הוא, בשם השם, הרי לא נשבעים במשהו אחר, נשבע בשם השם. נשבע במי? באלוקיו של המלאך. המלאך נשבע באלוקיו. נאום השם. ודאי שהקדוש ברוך הוא מסכים עם הברכות האלה. הרי הוא זה שרצה לברך את אברהם מעיקרה, רק רצה בניסיונות הללו להוכיח לכל מלאכי מרום, שבסופו של דבר הבחירה באברהם היא בצדק ובמשפט, בלי שום כתרוגים, שאין... אין בצוות השמיים מי שיקטרק. ברור שלא מדובר על מה שנראה על פניו, שכאילו בא מלאך ומבטל את דבר השם. כי באמת לא כתוב פה, כן, עלהו על המזבח ושחטהו לי לעולה. כשאנחנו רואים מה שכתוב פה, זה ועלהו שם לעולה על גבי המזבח. זה בקשר לפרשת העקידה, ומה שאנחנו רואים מפה זה דבר מעניין. אנחנו רואים שבאמת גם אם על פניו לכאורה נראה, אתה שומע אותי רוני? הלו? כן רבון, אנחנו שומעים אתכם, פשוט שום השתק פה שלא יפריע לכם הרעש מסביב. הבנתי, אני אומר, גם אם לפעמים נראה, גם אם כאן בקריאה שטחית, בקריאת הפרשת העקידה נראה שכביכול המלאך בא, המלאך השם בא ומבטל את אלוקים, יש לו כביכול סמכות לבטל את דבר השם בעצמו, אז באים חז"ל ומלמדים אותנו במדרש תנחומא, אבל בכלל גם כן מתוך הטקסט עצמו, מתוך הפסוקים, פסוקי התורה עצמה, שבעצם בא המלאך ואומר לו רק, הוא אומר לך רק תעלה אותו לעולה, הוא לא אמר לך יותר מזה, הוא לא אמר לך שחטר, ובא המלאך לבאר באמת את הכוונה האלוקית. מעולם הקדוש ברוך הוא לא חזר בו. זאת הכוונה מעיקרה, שתשים אותו לגבי המזבח, ממה על העצים, וזהו. ואל תשלח אתך לנער, ואל תעש למום, וזאת הכוונה האלוקית, ואני רק בא לבאר לך אותה. ואין לי שום סמכות לשנות מדבר השם, ובאמת אם הייתי בא לשנות, היית צודק, אני רק מלאך. השם ביקש ממך להקריב אותו, אז רק הוא יכול לבטל את זה ולא אני. אבל זה לא המקרה.
אז אני אומר, טוב, גם כן, אנחנו צריכים לדעת דבר, אם פה הקטעה למדת לנו על מלאך השם, צבקות שנמצא, מה זה מלאכו של שם, השם נקרא עליו, והוא נשלח, נשלח להתגלות לגדעון, ונשלח להתגלות למנוח, ונשלח למשימות ישנות במשך התנ"ך. כל פנים, צריך לדעת, אין, יש הבדל תהומי בין בורא לנברא. זה בלתי ניתן לגישור מבחינת האמת. כי כל הברואים אנחנו, ברואים, נוצרים, נעשים, אנחנו בכל רגע ורגע ורגע, אנחנו מחדש אותו, מחדש בטוב, בכל יום דוד מעשה בראשית, מחדש לא רק את הגוף שלנו, גם את הנשמה שלנו, ומוציא אותם מעין ואפס ליש ממש, בכל רגע ממש, מבחינתו אין הבדל גוף ונשמה, אנחנו כולנו מוצאים בכל רגע נבראים מחדש, למרות שאנחנו לא מרגישים את זה, כי לצורך האשליה, כפי שאמרתי בעבר, אז אמרתי לצורך האשליה הקיומית של כביכול טבע והרגל ובחירה חופשית, נוצר כאן איזושהי תוכנה אלוקית שאנחנו נוכל כביכול, זה תוכנת ההסתר. אבל אם היינו רואים באמת בלי הסתרים ובלי אשליות ובלי כלום, היינו רואים שאנחנו בכל רגע מתבטלים אל האינסוף, ובכל רגע הקדוש ברוך הוא מקיים אותם מעין ואפס ליש ממש, ובכל רגע מתחדש בראשית, באופן מתמיד, ובראשית זה כל רגע, כל רגע ממש. מי יכול להיות יותר חסוד מהקדוש ברוך הוא, שבורא אותנו כל רגע? אם אנחנו לרגע חס וחלילה, סתם הייתה נקטעת למישהו אצבע קטנה, וצריך לנסוע לגרמניה, לעשות ניתוח של 2.5 מיליון דולר כדי, או לירות סטרלינג, כדי לחבר אצבע. ואם אתה אומר שלום למישהו, אז תחשוב לרגע, יש לך 5 אצבעות ביד, כמה זה? 2.5 כפול 5. וזה כשכבר יש אצבע והיא רק חתוכה. מה קורה אם יש עין ואפס, צריך להמציא אצבע. עין ואפס ליש ממש. ובכל רגע. אנחנו לא מבינים כמה חזרה שהקדוש ברוך הוא הם עצומים ונוראים, ואין מי שיוכל לא לאהוב כמוהו, לא יתחסד כמוהו, וכל מי שסבור ככה או רוצה להסתתר מאחורי איזושהי דמות כדי להסתתר מפני הקדוש ברוך הוא, אז הוא טועה, פשוט מאוד טעות חמורה, מפני שהוא לא מבין מפני מי הוא מסתתר, הוא לא מבין מה הוא עושה. קודם כל, לפני הקדוש ברוך הוא אין להסתתר, וגם אין מה שיוכל להציל מפניו. אין כלום, יותר מזה, איפה הוא נכון? ברגע שאדם מתחבר אליו, הוא תחליט הכל כך, הוא רוצה לתת לנו את עצמו במתנה, והוא רוצה שנתקרב אליו. ואם אנחנו שמים מחיצות באמצע, אז אנחנו מתרחקים. אז כפי שאמרתי, הקדוש ברוך הוא רוצה שנדע אותו, דע את אלוקי אביך ועבדהו. מתחבר אליו, בעצם יש לנו שמים ממוצע באמצע, הממוצע הזה הוא לא ממוצע מחבר, אלא ממוצע מפריד, אז אנחנו פספסנו את המטרה, עבדנו עבודה זרה, נפלנו מהתכלית, ובעצם עבדנו את המטאפורה, את המסכה, ואלוהי מסכה לא תעשו נימדי. כמו שאמרתי, אני רק אחזור לנקודה הזאת, הנקודה אחת, באמת כל רב וכל גדול, כל תלמיד חכם באמת צינור, אבל צריך לדעת, ובאמת אחד מהרבנים שלו לקו אמר יפה, הוא אמר נכון, יש רבנים שהם המוביל הארצי והם צינור גדול, וצינור ורצון זה אותיות מתהפכות, ובאמת דרכו יש זרימה, אבל צריך לדעת דבר אחד באמת, הרב יכול להיות צינור, כפי שאמרתי, אם אנחנו לוקחים אותו בפרופורציה הנכונה, כמכוון, כמדריך, שמדריך אותנו אל הקדוש ברוך הוא, ואיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ואיך למרכז עצמנו מול הקדוש ברוך הוא, ואיך הקדוש ברוך הוא המרכז, והוא כל ענייננו וכל מאוויינו. ברגע שהצדיק הפך להיות כל ענייננו וכל מאוויינו, חטאנו. זהו, יהיה רצון בעזרת השם שמגיע ליום כיפור הקרוב, בעזרת השם נמליך את הקדוש ברוך הוא, המלאכה אמיתית,
ובעזרת השם כל הרשעה כולה באשם תכלה כי תעביר ממשלת זדו מן הארץ ותמלוך מלכותו של הקדוש ברוך הוא לעולם ועד ולנצח נצחים אמן. כולנו מחכים שתגלה מלכותו וידע כל פעול כי אתה פעל טוב ויבין כל יצור כי אתה יצר טוב ויאמר כל השם השמה באפו השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה אמן סלע גמר חתימה טובה רוני גמר חתימה טובה לכל מאזיני קו הגאולה יהי רצון שקודם יכוון אותנו בעצה טובה, ורוח השם, רוח חוכמה בינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם, שלא נטעה בדרך, שלא ניכשל בעבודות זרות או בכפירה, גם אם לא התכוונו אליהם, אבל לא בשוגג, ובוודאי ובוודאי לא במזיד. ובעזרת השם שנרחוקים מערב רב. ערב רב, בכלל צריכים להפריד אותו, ויכול להפריד את ה... את ה... מה למוץ את הבר, כן? אנחנו צריכים להפריד את ה... את ה... את האוכל, את ה... את האוכל מתוך הפסולת. ובאמת, באמת, ערב רב, זה אנשים שבאמת הסתפחו לעם ישראל, זה גויים מצרים שמעולם לא התחברו לקדוש ברוך הוא ולא הבינו את ה... את האלוקים העל טבעי ואת ה, את ה, את המפעלות שלו בהיסטוריה, אלא סברו שהכל טבע והכל מתנהל רק בדרכים שהם מבינים, או בדרכי כישוף או בדרכי טבע, אבל אף פעם לא חברו אלוקים העל טבעי, ולכן הם לא מאמינים ב-13 עיקרים של התורה הקדושה, והם הוציאו את עצמם מקרא לישראל. ויותר מזה, גם הם אנשים שהוציאו את עצמם מקרא לישראל, אבל יש עדיין ערב רב זה גם אנשים שקמים לעשות מעשה ונלחמים בשעת נפש כדי באמת להילחם בחזון התנכי, לבולל את העם היהודי. אבל כפי שאמרתי, אומר הנביא יחזקאל לפרק למתת, העולה על רוחכם, היו לא תהיה, אומרים ככל הגויים בית ישראל, כי בחמה שפוכה אם לא חלכם. זה לא דבר שהוא, המלוכה על עם ישראל הוא לא דבר בחירי, אבל הבחירה של עם ישראל אם להמליך אותו מרצון או להמליך אותו או שקודם כל נמלוך בעל כורחו עלינו, זה העניין. אנחנו אומרים שהרבה פעמים אומרים שפורים, כיפורים הוא כמו פורים, כי בפורים קיבלנו מרצון, אבל ביום הכיפורים כאן התחילה קבלת מלכות, היא השתלמה עד, כן, בפורים היא השתלמה לידי זה שעם ישראל קיבלו מרצון, וברגע שעם ישראל קיבלו מרצון, אז הם המליכו אותו על עם ישראל, מרצון, התכלית שלנו זה להמליך אותו על כל העולם כולו, לא על כל העולם, אלא כל העולמות כולם, ושיתגדל ויתקדש משהו הקדוש ברוך הוא בעולם. וכל זה עתיד לקרוא, אנחנו נמצאים בזמן מאוד מאוד קריטי של ההיסטוריה. שכל אחד יזכור מה קורה, שכל אחד יראה, יפקח את העיניים, לראות את הסימנים, את האיתותים של הקדוש ברוך הוא, כי הטבע התעייף, והוא רוצה לחזור לטבעו האמיתי שלו בגן עדן מקדם, כפי שהוא נברא טוב, בלי רוע, בשלמות, הוא אומר לכולנו להתעורר, ולחזור לטבענו האמיתי, כשאנחנו עם הקדוש ברוך הוא לפני החטא של אדם הראשון, ולחדול מן החטא. של המרידה של נגד הקדוש ברוך הוא, או מהאכילה מעץ הדעת שפעמים נמשכת ונמשכת ונמשכת במשך ההיסטוריה, ועדיין לא השיגה תיקונה. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, תתעוררו, תפסיקו לאכול מפרי המרד, תחזרו חזרה בתשובה, תתנקו, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. מה השם הולך רוצה ממך? כי אם נראה את השם, אם לאהבה את השם, אם להתחבר אל הקדוש ברוך הוא, לדעת את השם. אמר לארץ דעת את השם כמיים לים מכסים, לא ילמדו נודי שתכי, כי כולם ידעו אותי נאום השם, כמו שאומר הנביא ירמיה בפרק למד א', בעזרת השם, ונקווה שאנחנו קרובים לשעת הגאולה, אמן. אמן, אנחנו מודים לכם הרב נסור על כל השנה של פעילות, גם בכל הגאולה, וגם בכלל עם כלל הישראל, דברים שאף אחד לא יודע מה שאתם עושים מאחורי הקלעים, עם טיפולים במקרים קשים שאף אחד מן הסתם, אני לא אגזים, אני אגיד בעולם, לא היה מסוגל לעשות את הדברים שאתם עושים, רק הקדוש ברוך הוא יודע מה הפעולות שלכם. השם יברך אתכם, ייתן לכם שפע של גשמיות רוחנית.